לבין כסף. אוקיי, אנחנו רוצים לדבר עכשיו על נעבור במעבר חד, אפשר? כן. לענייני בתי החולים והזיהומים, שמעת את הנתונים? שמעתי ונחרדתי, אני חושב שצריך להחריד את כולנו. כן, הנתונים... בין 300 ל-500 מאושפזים. נכון, הנתונים... שמתים מדי שנה מזיהום. נתונים קשים, שהמקום שבו אמור להציל אותך, הוא המקום שבו אתה יכול לחטוף זיהום, ואף זה יכול לגמר במוות. ליאור שימוני, שלום. שלום רבה. אנחנו מדברים איתך, את סמנכלית ומנהלת החטיבה לביקורת תחומי חברה ורווחה במשרד מבקר המדינה. סברי את אוזנינו, זה מסוכן ללכת לבית חולים? שמענו שסורוקה בסדר. תראה, התופעה הזאת של זיהומים בבתי חולים, התופעה כלל עולמית, אנחנו מכירים אותה מכל העולם. מדובר כאן באמת בסיכון של חיי אדם, כאשר הסיכון נגרם לא כתוצאה ממחלה שהגיע אותו מטופל לבית החולים, אלא כתוצאה מכך שהוא בעצם נדבק בחיידק עמיד, בדרך כלל חיידק עמיד לפני אנטיביוטיקה, ועלול לגרום עד כדי כך לסכנה של חייו. אנחנו יודעים מהדוחות ומהבדיקות שאנחנו עשינו עד היום. דוח שערכת מתי? דוח שאנחנו עשינו אותו כבר לפני כשנתיים, הוא התפרסם בדוח שנתי 63, דהיינו לפני 3 שנים בעצם. אנחנו הצבענו על התופעה הזאת, תופעה שהיא באמת מאוד חמורה, והיא מגיעה, המספר הוא מדבר על כך שיש בערך בין 4,000 ל-5,000 הדבקות ופטירות שבעקבות זיהומים שנרכשים בבית החולים. רגע, את מדברת על בין 4,000 ל-5,000 לנדבקים. 6,000 שנדבקים ומתים מדי שנה? לא, נדבקים. נדבקים מדי שנה, אוקיי? נדבקים מדי שנה. לפי נתונים של משרד הבריאות, בין 300 ל-500 נדבקים ומתים מדי שנה. נכון מאוד. בין 4,000 ל-5,000, 6,000 שנדבקים בזיהומים בבתי החולים. כמובן שזה מעמיס על המערכת, כמובן שזה מייצר צורך משאבים גדולים כדי לטפל באותם מטופלים שנדבקים במחלות, אין בבתי החולים ואין לאחר מכן גם בקהילה בקופות החולים. אבל צריך גם להבין דבר אחר. המספר הזה שאנחנו מדברים עליו הוא מספר שהוא הערכה, הוא לא נמדד בצורה מאוד מאוד מסודרת ומאוד מאוד עקבית. למה בעצם לא בודקים את זה באופן מסודר? מה שאנחנו יודעים היום, שמשרד הבריאות, כפי שאנחנו שמענו גם היום, עכשיו ממש מתקיים דיון בוועדה לענייני ביקורת המדינה בנושא של הזיהומים, אנחנו יודעים את זה, וכבר במהלך כל השנים האלה שאנחנו עוקבים אחרי הנושא, שהנושא נמצא על שולחן הדיונים של הנהלת המשרד, של שר הבריאות. עכשיו אתם מדברים בדוח עצמו, דיברת בכלל על הדבקות בבתי חולים, כי משרד הבריאות מתייחס ליחידות הטיפול הנמרץ. לא, הדוח שלנו מתייחס לכלל ההדבקות, לכלל הזיהומים שנעשים בבתי החולים. נכון, הדוח הזה שהתפרסם היום הוא עוסק באמת באיזושהי פינה אחת מאוד מאוד קריטית, אני לא יכולה להגיד שהיא לא קריטית. המשרד זיהה שזה הנושא שהוא הכי חשוב לו שעכשיו הוא יטופל, וזה בסדר. זה בסדר גמור שהמשרד עשה את זה, כי הוא צריך לעשות איזשהו, מצד אחד סדר עדיפויות, איך הוא שם את המשאבים שלו, כי שם זה המקום הקריטי ביותר, או כי שם זה השיעור ההדבקות הוא הגדול ביותר. במקביל לכך הוא צריך לעבוד על מדידה של כל הזמים האלה בכל בתי החולים. כאשר הוא מזהה מקום ששם הוא צריך לשים יותר את המשאבים, זה דבר חשוב. זה יהיה נכון לומר, אני שואל את זה בזהירות, לא שאני מסנגר על המערכת או משהו, אבל שבגלל שאנשים בבית חולים, זאת אומרת שהם חולים, הם יותר חלשים, וממילא הם נדבקים יותר בקלות, וממילא זה יכול לסיים גם במוות. כלומר, כן, בהחלט, מה שאתה אומר הוא כמובן, זה קריטריון שצריך להביא בחשבון כאשר מטפלים בנושא של מניעת הזיהומים. צריכה להיות כאן מערכת כוללת של הטיפול. יש טיפול מבחינת הרופאים, כיצד הרופאים צריכים למנוע את ההדבקה. אם זה למשל בדברים הפשוטים ביותר של נטילת ידיים לפני שאתה נוגע בחולה. כל הצוות הרפואי, הרופאים והאחיות, צריכים לדעת שלפני שהם מטפלים בחולה מאושפז, הם צריכים ללחוץ ידיים. ברור, אבל מה גילית בדוח שלך? שמה הסיבות להדבקות האלה? יש הרבה מאוד סיבות. יש למשל היגיינה של ידיים לקויות, יש חוסר מודעות של הציבור שמבקר בבתי החולים. גם ציבור שמגיע לבתי החולים הוא בעצמו, הוא גם מחולל זיהומים, והוא גם בעצמו נדבק מזיהומים כשהם מגיע. יש כמובן את כל הנושא של המצוקה בכוח אדם. אנחנו יודעים טוב מאוד שגם מצוקת כוח אדם גורמת לכך שיש עומס על מחלקות האשפוז, גורמת לריבוי של זיהומים.
ומצד שני גם התשתיות, כאשר יש תשתיות שהן לא מספקות, כאשר הציוד הוא ציוד שמשתמשים למשל בציוד מתקלה באופן יותר מאשר פעם אחת, הוא גם זה יכול לחולל לזיהומים. כאשר יש חוסר של בידוד של חולים, מה זה בידוד חולים? אתה צריך יותר מקומות, אתה צריך יותר חדרים שאפשר יהיה להשפז את החולה בבידוד. כאשר אין לך את האמצעים הללו, כאשר התשתיות הן מצומצמות, הן לא מספיק מעודכנות, גם זה מחולל זיהומים. יש נושאים שהם קשים יותר לטיפול, משום שהם דורשים משאבים רבים, כל הנושא של התשתיות ושל כוח אדם. יש נושאים שנובעים מחינוך. נטילת ידיים זה משהו שצריך לחנך, צריך לומר לאחות או לרופא לפני שאתה ניגש לחולה, או בכלל שאתה יוצא משירותים לחוץ ידיך בסבון, זה משהו שצריך... זה לא רק להיכנס לשירותים, אלא כאשר אתה מגיע למטופל, וכאשר אתה עוזר אותו, אתה צריך לחוץ ידיים. זה לא ברור? זה ברור, בוודאי שזה ברור, כולם יודעים שצריך, אבל כשאתה הולך לבית חולים, אתה רואה במו עיניך, אתה רואה את זה במפורש, לא כולם עושים זה. דרך אגב, יש גידול משמעותי בנטילת ידיים, אני חייבת להגיד לך, במצונים של פחות משרד הבריאות מפרסם, יש עלייה של 70%, שזה יפה מאוד, אבל עדיין כל אחד מאיתנו שמגיע לבית חולים רואה שלא תמיד זה נעשה. למה זה לא נעשה? שאלה טובה. תראה, אנחנו גם צריכים להבדיל, כנראה שיש הבדל בין התרבות של הרופאים והצוות הרפואי היותר ותיק, היותר, סליחה, היותר ותיק, היותר מנוסה, כן. לעומת הצוות הצעיר יותר, שהוא מודע יותר לדברים הללו. כאשר אתה בא לרופא צעיר ואתה מחנך אותו מ-day one, שהוא נמצא ברגע שהוא מגיע למחלקת אשפוז בבית חולים, הוא יודע שהוא חייב לשמור על היגיינה, אז הוא עושה את זה. כן. אבל זה דבר שנעשה היום במערכת מי אוכף את זה? מי דואג שזה יקרה? מי אוכף את זה? הדוח שלך למשל, זה דוח שנעשה איתו משהו, מישהו בכלל התייחס אליו והפנים אותו? אני חייבת, תשמע, הנתונים הם באמת נתונים מאוד מאוד מטרידים, אבל מצד שני אנחנו חייבת לשים את היד עם יד על הלב. אני יכולה להגיד שהנושא הזה באמת זוכה לקשב במשרד, מבין המשרדים שאנחנו עוסקים בתחום הבריאות. הייתי אומרת שדווקא הנושא של הזיהומים כן זוכה לקשב, הוא כן זוכה להתמודדות. עדיין אנחנו רואים, אנחנו בתחילת הדרך, יש ניצנים של הבנה שדבר הזה חייב להיפסק, שהוא חייב להשתפר. לשמחתי, תשמע, גם העובדה שמפרסמים היום את הנתונים האלה לציבור, זה בסך הכל הדרך הנכונה לפעול בשקיפות. תראה, אני שואלת אותך על האכיפה, ואת אומרת שכן הם מפנימים במשרד הבריאות. מצד שני, אומר ליצמן, אני מצטטת אותו מתוך עיתון ידיעות אחרונות, אז יומים הם מגיפה שמאיימת על מערכת הבריאות. בהחלט. ומדברים על 305. זה לא מסתובב אחד את השני. זאת אומרת שאם היו בעד המגיפה והיא נמשכת, אז כנראה משהו בשיטה, בתיקון, לא עובד. המגיפה היא קיימת, אני אומרת, שיש התמודדות, קודם כל יש הפנמה של הבנה שחייבים להתמודד עם השאלה הזאת וחייבים לשים לה קשב, דבר שלא היה בעבר. הנתונים הם נתונים לא טובים. אנחנו נמצאים במקום לא טוב מבחינת העולם, מבחינת היקף הזה, ההידבקות בזיהומים. שלא תהיה כאן אי הבנה. מסוכן עליך. המצב שלנו בדבר הזה הוא מטריד, אבל זה שמשרד הבריאות לקח את זה לתשומת לב, והוא מתחיל לפעול. הרבה פעמים אנחנו אומרים, יודעים מה צריך לעשות. יודעים שצריך לעשות, אבל לא יודעים איך לעשות. יש מקרים במקרה הזה, לשמחתנו, אני יכולה להגיד שלפחות החליטו לקחת את זה בידיים ולעשות את הדברים האלה. זה הדבר, זאת נקודת האור שלנו. כן, הנתונים לא טובים. אנחנו ביחס לעולם לא במקום טוב. וזה צריך לטפל. עכשיו, זה משליך גם על ימי אשפוז, כלומר, אנשים עושים ניתוח, אני יודע את המקרה במשפחה שלי, אולי גם אצלחדים, ואמרו לאנשים, אתה התאוששת קצת. עוף הביתה, רק כדי שלא תחטוף זיהום. כלומר, זה משליך גם על ההתנהלות עצמה של פועלו של בית החולים ביומיום. זה גם נכון. שולחים את החולים לפעמים אולי אפילו מוקדם מדי הביתה. אבל מצד שני, אנחנו יודעים שהמגמה בכלל, המדיניות של משרד הבריאות, היא לעבור יותר לטיפול בקהילה. כלומר, כל זמן שאתה יכול לטפל בקהילה, במסגרת קרוב לבית שלך, קרוב למשפחה שתתמוך בך, קרוב לכך שאתה לא תצטרך להטיל עומס יתר על החולה ולהשפז אותו בבתי חולים ולהמיס על המערכת וגם להסתכן בהדבקה בזיהומים, אז המדיניות היא באמת להעביר לטיפול בקהילה, ויש בזה היגיון. זה לא מגמה במדינת ישראל, זה מגמה עולמית בעולם המערבי. ניתוח אורתופדי, נגיד, לפני כמה שנים היו שולחים אותך אחרי שבוע, והיום אחרי יומיים, יכול להיות שאתה מקבל טיפול פחות טוב רפואית בגלל החשש מזיהום. זה לא קיים. זה יכול
יכול להיות שזה גם זה קיים, כן, זה יכול להיות, אבל השאלה איפה הסיכון הוא יותר, אתה חייב למזער סיכונים. עכשיו, את אומרת... אם הסיכון החמור יותר, אם הסיכון החמור יותר הוא בזה שהחולה ידבק במחלה זיהומית, מאשר החולה ייאלץ לשכב בבית עוד כמה ימים אחרי טיפול אורתופדי, אם הקהילה תיתן לו מענה טוב, אז זה עדיף. כמובן זה עדיף. עכשיו, את מדברת גם על מבקרים שנדבקים בכל מיני זיהומים. איך זה קורה? נכון. ואיך להימנע מכך? כאשר זה חלק מתוך המודעות, קמפיין שצריך לצאת לציבור, ואני מקווה מאוד שמשרד הבריאות יעשה את זה, ידוע לי שיש כוונה כזאת, קמפיין שיצא לציבור, גם לחנך את הציבור, מתי להגיע לבית החולים, האם אתה חייב להגיע, האם אנשים שהם יותר נוטים למחלות כמו אנשים קשישים, או אנשים חולים, או ילדים צעירים מאוד, תינוקות, שלא תמיד חובה שאלו יגיעו לבית החולים. וכשאין ברירה, איך אנחנו יכולים להקטין את הסיכון, לא, אפשר להקטין את סליחה? איך אפשר להקטין את הסיכון להידבקות כשאין ברירה וצריך ללכת לבקר בבית החולים? אז בדיוק במקום הזה, גם שם אתה צריך... אתה צריך לכנס בציבור איך אתה מגיע ומתי אתה מגיע. זה דבר ראשון, ברגע שתקטיני את מספר ההגעות לבתי החולים, כבר תקטיני את הסיכונים שלך. דבר שני, גם מבקר שמגיע לבית החולים ומטפל בבין המשפחה ונמצא שם, גם הוא צריך לדעת שהוא צריך ליטול ידיים, והוא צריך לשמור על ההיגיינה של החולה, והוא צריך לוודא שהוא לא נוגע בדברים שהוא לא חייב לגעת בהם. ואנחנו רואים שהם פעמים נוגעים בכל מיני חפצים, נוגעים בבילון, שאנחנו יודעים שהבילון הפרדה בדלתות במחלקות האשפוז הוא מקור זיהום. יש הרבה מאוד דברים שהם קטנים, הם פשוטים, אבל אם אין מודעות של הציבור לדברים הללו, אני לא בטוחה שמבקר מגיע, ואם הוא נוגע בכל מיני חפצים, הוא לא יודע אפילו שהוא גורם לעצמו נזק, שהוא יכול להעביר בזה מחלה. ליאורה שמעוני, נסתפק בכך, סמנכלית מנהלת חטיבה לביקורת תחומי רווחה וחברה במשרד מבקר המדינה. תודה על הדברים. תודה רבה. בבקשה, בבקשה. תודה. פרופסור גליה רב, בוקר טוב לך. בוקר אור. מנהלת היחידה למחלות זיהומיות בבית חולים שיבא בתל אביב.